ידידיה, אתה בא? שבת שלום. שבת שלום. שלום. מה עם אייל? הוא לא היה צריך כבר להגיע? כן, אמא. אני אמרתי לו לבוא לפני שבת. טוב. יהיה בסדר, יהיה בסדר. אני מקווה. תשחקי איתנו. אני צריכה להתפלל, את לא רואה? נו, יאללה, בבקשה. לא עכשיו. כדאי שתתפלל לי גם את כבר גדולה. את בכלל חילונית, את לא צריכה להתפלל. שבת שלום. שבת שלום. מה, עוד לא הגיע? הוא בטח יגיע עוד מעט. קבענו שהוא מגיע לפני שבת. טוב, בואו נתחיל. שלום עליכם, מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך מלכי המלך. אייל הגיע. קח את החברים שלי, אני לא יכול להזמין הביתה. מה קרה לך? אמרנו שאתה בא לפני שבת, נכון? בקר שלי, אני מצטער, הייתי חייב לעבור דרך אמא שלי, היא ביקשה. חוץ מזה התקשרתי ואת לא ענית. הסברתי לך, אני לא יכולה לענות בשבת. איזה שבת, עוד לא היה חושך. כן היה. בכל מקרה כבר הדלקתי נרות. אמרנו שאתה לא מביא כלום, נכון? יש לו פנה ממש לשכלל והיום הוא בא עם חולצה שחורה. שלום. שלום. אני מצטער על האיחור לתפילה. שבת שלום. בוא תצטרף אלינו. אתכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. נטילת ידיים. מים. לא, לא.
פשוט איתו לידיים ואל תדע בכלום, בסדר? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. אמן. ומתוך כך אפשר להבין עד כמה הניסים שבני ישראל חוו במדבר בכלל, ונס קריאת ים סוף בפרט, השאירו רושם לדורות הבאים. מעניין אם גם האנשים הפשוטים הושפעו מהניסים. יש אצל יהודה עמיחי שורה שהוא אומר שגם מי שהיה בים סוף בזמן בקיעת הים, ראה רק את הגב המזיע של ההולך לפניו. לא מאמין שזה קורה דווקא לנו. אני כל הזמן חושבת איך מוריה תסתדר. מה היה רע בבן של ליפשיץ? מה נעשה עכשיו? ננסה לקבל את הדברים באהבה. אתה לא זוכר שהיא תמיד התלוננה לבחורים שהיא יצאה איתם, שהם לא קשובים לה? בוא נראה אחד שמקשיב לה. אני מקווה שהם יסתדרו. אפשר לחשוב שמתחתנים בשביל שיקשיבו לך. לא ידעתי מי הבת שלך מתחתנת. אני כבר שומע מה יגידו. במקום להקשיב, אתה דואג מה יגידו. וואו, זה פשוט מדהים עלייך. זאת השמלה שאני הייתי לוקחת. נו, אמא. מה את אומרת? את יודעת שזה לא הסגנון שלנו. אולי לא נזמין את מושקוביץ. הוא לא אוהב חתונות חילוניות. זאת החתונה של הבת שלך. מה שתחליט. מה עם פרידמן? פרידמן? היי. או, יופי שבאת. רציתי לשאול אותך כמה דברים בקשר לשבת חתן. אתם הראשונים? תפתחו. תראו.
איך אני יכול לשלוח את הדבר הזה? אנחנו משפחה דתית. גם אני דתייה. מתי תקבל אותי כמו שאני? זה שאני מתחתנת עם אייל זה לא הופך אותי לחילונית. אבא לא התכוון לזה, הוא רק מנסה לעזור. זה מה שאנחנו אוהבים. אני מכבדת את הדרך שלכם. הגיע הזמן שתכבדו אותי ואת הדרך שבחרתי לי. טוב, מה רציתי לשאול על השבת חתן? רציתי לשאול אם אחרי הקידוש תרצו לעשות ארוחה. וגם הכנו דירה להורים של אייל אצל השכנים. מה סידרתם דירה להורים של אייל? הם באים לשבת חתן, לא? אייל יבוא לשבת, אבל אבא שלו לא יישאר שבת שלמה. הם יבואו לארוחה, לתפילה, אבל הם ייסעו אחר כך הביתה. לנסוע בשבת? בשבת חתן שלי? אין דבר כזה. שיהיה לכם ברור. אם הם באים לכל השבת. אבא, הם לא דתיים. הם לא יישארו כאן שבת שלמה. אני מתחתנת עם חילוני, אתה כבר חייב לקבל את זה. די, מספיק. אני בטוחה שנסתדר. אם ההורים של אייל לא באים, גם אנחנו לא באים. מה שתחליטו. תראה מה עשית. אי אפשר פעם אחת בלי לריב עם אוריה. ואז שהביאה את אייל כל הזמן צעקות. אולי אל תגזים עם ההורים של אייל. הלכה זה הלכה. ועד כאן אני מוכן להתפשר. אני לא אגרום לחילול שבת בשום מצב.